עכשיו אנחנו קצת ניכנס פה לאיזושהי נקודה עמוקה. בעבר קצת דיברנו על הנקודה הזאת, קצת נחזור על זה. יש קושייה וסתירה ידועה בהבנה שלנו על הנהגת העולם. אז סתירה וקושייה ידועה מאוד, והיא מה שנקראת בהרבה בספרים הקדושים, הסתירה של הבחירה והידיעה. נסביר קצת מה זה הסתירה של הבחירה והידיעה. הבחירה זה אומר שאדם בעולם הזה יש לו את הכוח לבחור בטוב ולהתרחק מהרע. מאיפה אנחנו יודעים שיש לנו את הכוח של הבחירה? מי אמר לנו את זה? אולי יהיה לנו בחירה. באמת, אנחנו יודעים שיש לנו בחירה כי התורה כותבת את זה. התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. התורה מגלה לנו שיש לנו בחירה. אם התורה לא הייתה מגלה, אנחנו יכולים לשאול 1,000 שאלות על זה. אבל התורה היא תורת אמת. והתורה אומרת שיש בחירה, זאת אומרת שיש לנו בחירה. זאת אומרת שהתורה אומרת לנו, מציעה לנו, מצווה לנו, תתרחק מהרע ותבחר בטוב. זה דבר אחד. זה הבחירה, זה יסוד הבחירה. מהו יסוד הידיעה? יסוד הידיעה, הרבה פעמים מסבירים שיסוד הידיעה, שהקדוש ברוך הוא יודע מה אנחנו נעשה עוד שעתיים. ולא רק עוד שעתיים, גם עוד 3 שעות. אם הקדוש ברוך הוא יודע עכשיו מה נעשה עוד מעט, איך יש לנו בחירה, כבר הוא יודע עכשיו שבעוד שעתיים כן נכנס או לא נכנס, כן נחשוב מחשבה לא טובה או לא נחשוב. אז איך יש לאדם בחירה אם כבר עכשיו זה ידוע? בדרך כלל ככה מסבירים את הקושייה, את הקושייה של עניין הידיעה. אבל באמת עניין הידיעה הוא הרבה הרבה יותר עמוק והרבה יותר קשה. כי עניין הידיעה הזה, זה לא שהקדוש ברוך הוא יודע מה אנחנו נעשה עוד שעתיים. זה לא נקרא הידיעה. הידיעה זה שהקדוש ברוך הוא מהווה ובורא ועושה את המציאות שלנו עוד שעתיים. ואין עוד מלבדו. זאת אומרת, עוד שעתיים כל מחשבה, תנועה ודיבור ומעשה שנעשה, זה הכל בעצם מציאות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. כי הידיעה של הקדוש ברוך הוא זה נקרא שם הוויה. הוא מהווה אותנו לעשות ולהיות וכל המציאות שלנו בדיוק עוד שעתיים, בדיוק מה שנעשה. ואותו דבר גם אחר בבוקר. הקדוש ברוך הוא מהווה את המציאות. זה לא שיש איזה מציאות והקדוש ברוך הוא יודע אותה. זה הרבה יותר חזק. זה הרבה יותר עמוק ופנימי. הקדוש ברוך הוא מהווה את המציאות להיות בדיוק כמו שהוא יודע אותה. לכן אין תנועה בכל הבריאה כולה שזה לא הוויית השם. זה נקרא שם הוויה. בעומק הדבר, זה המשמעות של להגיד שם הוויה. יוד כי וו כי, שהוא מהווה את כל המציאות להיות בדיוק כמו שהיא. אם הקדוש ברוך הוא מהווה את כל המציאות להיות בצורה מסוימת, איך יכול להיות בחירה לאדם? זה הסתירה הכי גדולה. זה לא יכול להיות שיש בחירה לאדם. אומר על זה רבנו אומר, נכון, זה סתירה, זה קושייה, אל תנסה בכלל ליישב אותה. מדוע לא? מכיוון שאומר רבנו, לעתיד לבוא יהיה לנו אישור. הקדוש ברוך הוא יגלה לנו את הסוד של הסתירה בין הבחירה והידיעה. אבל תדע לך, בגדר האדם, בעולם הזה, אדם לא יכול להשיג בשום פנים ואופן איך ליישב את הסתירה ואת הידיעה. לכן, אנחנו בכלל לא מתחילים לנסות להבין איך יכול להיות שהשם מהווה את כל הבריאה, ואיך יש לנו עדיין בחירה. אנחנו לא מנסים ליישב את הקושייה והסתירה הזאת. כי הצדיקים אמרו לנו, אין מה ליישב את זה. אין לך מה לנסות ליישב את זה, כי זה בלתי אפשרי. מלאכים בעולם הבא, לעתיד לבוא, יהיה לנו יישוב לזה. פה, בעולם הזה, במציאות שבה אנחנו נמצאים, ההשגה של הבן אדם, מהגדול ביותר, עד הקטן ביותר, לא יכול ליישב את הסתירה הזאת. לכן, קודם כל, אנחנו בכלל לא באים ליישב את זה. כי אי אפשר ליישב את זה. אבל אומר רבנו, דבר נפלא מאוד ויסוד מאוד גדול. ליישב את זה אנחנו לא יכולים. ולהסביר את הסתירה הזאת אנחנו לא יכולים. אבל אנחנו יכולים לעשות שלום בסתירה הזאת. יש עניין גדול לעשות שלום בסתירה הזאת. רבנו מדבר על הקושייה של הבחירה והידיעה בתורה כף א' בליקוטי מוהר"ן. אבל שם רבנו מדבר מאוד בקיצור. רבי נתן והביאור הליקוטים מרחיבים מאוד בעניין הזה. ואומר הביאור הליקוטים, אומר יסוד מאוד גדול, זה אחד המפרשים החשובים של ליקוטי מוהר"ן. אומר יסוד מאוד גדול, אומר ככל שאדם יוכל יותר ליישב, לעשות שלום בין הבחירה לבין הידיעה, כך הוא זוכה יותר לתיקון השלם שלו. תיקון הנפש של האדם תלוי בלעשות שלום בין הבחירה והידיעה. כך אומר הביאור הליקוטים. וזה העבודה, וזה העבודה בעצם של הצדיקים, תמיד היה לעשות שלום בין שתי הדברים. עכשיו נסביר קצת הלכה למעשה, מה זה נקרא לעשות שלום בין הבחירה והידיעה? הרי אתה אומר שאי אפשר להבין את זה.
אי אפשר ליישב את הסתירה הזאת. אז מה זה נקרא לעשות שלום בין הבחירה והידיעה? אז אומר, רבנו מגלנו בזה יסוד מאוד גדול. הוא אומר, מכיוון שהבחירה והידיעה זה שני מיני דעת, שני מיני הסתכלות על העולם, על המציאות שלנו, אחד אנחנו יכולים להסתכל על המציאות שלנו מצד הבחירה, שזה הכל תלוי בנו, באמת תלוי בנו, להיות סור מרע, עשה טוב, לתקן את העולם, לשפר את העולם, תלוי בנו. זה צד אחד של להסתכל. הצד השני של ההסתכלות, השם עושה את הכל וזה לא תלוי בנו. אז אומר, רבנו מגלה לנו, אומר, באמת, שניהם אמת, וכל אחד בזמנו ובמצב שלו. מה הכוונה? לפעמים הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, כל אחד מאיתנו, בהנהגה של בחירה. ואז אנחנו צריכים לדעת איך להתנהג נכון, שעכשיו הבחירה מנהיגה אותנו. ולפעמים הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בהנהגה של ידיעה, ואנחנו צריכים לדעת איך להתנהג נכון בהנהגה של הידיעה. ולדעת איך להתנהג נכון בזמן הבחירה, ואיך להתנהג נכון בזמן הידיעה, זה נקרא לעשות שלום בין הבחירה והידיעה. לא ליישב את זה בשכל. לדעת איך להתנהג בשני המצבים האלה. מה זה נקרא הנהגה של בחירה והנהגה של ידיעה? הנהגה של בחירה זה פירוש הדבר שאדם מרגיש בתוכו, בתוך הנפש שלו, בכוחות הפנימיים שלו, שהוא מרגיש שהוא יכול לעשות דברים. יכול לעשות דברים. אתה מרגיש שאתה יכול לעשות דברים, יש לך כוח. אם יש לך כוח, אז בוודאי תבחר בטוב ותשתדל לעשות את הכי טוב שאתה יכול. אם עכשיו מישהו ירגיז אותך ובאמת לפי כל הבתי דין בכל העולמות משורש הבריאת פה צריך להקפיד עליו ולחוס עליו ולהרביץ לו, אבל אתה מרגיש את זה ואתה מאמין בזה, אבל אף על פי כן אתה מרגיש שיש לך כוח לעצור את עצמך. אתה מרגיש שאתה יכול להתגבר על עצמך. קשה, אבל אני יכול להתגבר על עצמי. יש כאלה מצבים. דוגמה נוספת, אדם הולך ברחוב, הוא רוצה לשמור את העיניים. אז אולי הוא לא יכול להיות בשלמות, אבל מדי פעם ופעם להוריד את העיניים, הוא כן יכול. אם אתה מרגיש בנפש, בתוכך, שיש לך כוח, זה אומר שאתה נמצא בהנהגת הבחירה. עכשיו אתה בבחירה. ואם אתה בבחירה, הבחירה זה, יש לך כוחות. תבחר בטוב ותתרחק מהרע. ואם יבוא אדם ויגיד במצב הזה, רגע, בעצם כל המציאות זה הוויית השם, זה הכל ידיעה, מה שהשם מהווה. אז אתה יודע מה? אני לא יודע מה השם מהווה. אני עושה ועושה מה שאני רוצה, והשם יהווה כבר מה שצריך להיות. אז הוא הולך ברחוב איך שהוא רוצה. מסתכל לכל הצדדים ואומר, מה? השם עושה את הכל. או אדם יושב עכשיו ללמוד, הספר פתוח, הוא יכול ללמוד. אומר, רגע, אני לא מתחיל ללמוד, אני רוצה לראות איך מה השם מהווה. שהוא יהווה שאני אלמד או לא מהווה שאני אלמד. זה, אם אדם יתנהג ככה, זה השטות הכי גדולה. מדוע? מכיוון שעכשיו אתה לא נמצא בהנהגה של הידיעה, אתה נמצא בהנהגה של הבחירה. מאיפה אתה יודע שאתה בהנהגה של הבחירה? אתה רואה, יש לך כוח לבחור בטוב. אז תבחר בטוב, אל תבחר ברע. אל תחכה לראות מה השם יעשה איתך. כל עוד אתה יכול לפעול, לעשות, במחשבה, דיבור ומעשה, ודאי, סור מרע ועשה טוב. וזה, אתה מקיים את המצווה של התורה ובחרת בחיים ובטוב. אבל זה מצב אחד. אבל יש מצבים שונים לגמרי. לפעמים אנחנו, מכל מיני סיבות, בכל מיני דרכים, הקדוש ברוך הוא מכניס אותנו לתוך פינה מסוימת, לתוך מציאות מסוימת, והאדם יכול לעשות את כל ההתפתלויות שבעולם, לא יעזור לו שום דבר. הנה הוא פה, והוא לא יכול לזוז. לא יכול לזוז ימינה ושמאלה. פעם סיפרנו מעשה אמיתי שהיה, הבעל להברך, וברוך השם כל יום בתשע בבוקר יושב על הסטנדר עם החברותה שלו, לומדים, וברוך השם שהוא לומד בתשע בבוקר, הוא מרגיש שהוא עלה לעולם הבריאה, עוד כמה רגעים הוא יעלה לעולם האצילות, שוכח את כל העולם, כבר בתוך התורה כולו, בתוך רוחניות. וזה מה שהוא רוצה. יום אחד, ברבע לתשע, הוא עומד לצאת ללימוד. ברבע לתשע פתאום אשתו, לא עלינו, כ-40 מעלות חום. הוא אומר, טוב, את יכולה להסתדר לבד? היא אומרת לו, כן. הבעיה שמיה 5 דקות אחרי זה, פתאום יש לו ילד בן 2.5, גם הוא קיבל חום גבוה, והתפתל מכאבי בטן. חייבים לקחת אותו לרופא. טוב, מה, יש ברירה? הוא לקח אותו לרופא. בתשע, במקום להיות על הסטנדר, הוא כבר היה בקופת חולים. בקופת חולים, בחדר שמחכים לרופא, היו 50 אנשים. סך הכל 50 אנשים, מתוכם 35 נשים. 35 נשים עם הילדים שלהם. והוא שומר את העיניים, והוא צדיק, והוא יורש שמיים. הוא אומר, מה אני עושה פה בכלל? הוא מתחיל להריב, בפנימיות שלו, הוא מתחיל להריב עם הקדוש ברוך הוא. מה, אני עכשיו הייתי צריך להיות בעולם האצילות. מאיפה הבאת אותי? לאן הורדת אותי? זה, אם נתבונן. האם המצב הזה בכלל, היה לו בחירה להגיע למקום הזה? כן, הייתה לו בחירה. לא הייתה לו בחירה להגיע למקום הזה?
הרי אנחנו רואים, בקצת, קצת יישוב הדעת, אנחנו יכולים לעשות א', ב', ג', ולראות שבעצם הוא מוכרח להיות במקום הזה. מה, אתה תפקיר את אשתך, תפקיר את הילד הקטן? לא תיקח ילד בן 2.5 עם 40 מעלות חום, זה פיקוח נפש תקחת אותו לרופא. לא תיקח אותו לרופא? המציאות הזאת, קצת ביישוב הדעת, זה בעצם, זה נקרא ידיעה. עכשיו האברך הזה נמצא בהנהגה של ידיעה. השם מהווה לך את המציאות הזאת. בדיוק להיות במקום הזה, במצב הזה, במציאות הזאת. איזה עבודה? אם אני מוכרח בזה, אם זה אילוץ, איזה עבודה יש לי? ומאבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בזה. נכון, אתה מוכרח במציאות הזאת. אתה לא מוכרח, אבל יש לך בחירה איך לקבל את המציאות הזאת. האם אתה מתחיל לריב, להתבקח, להיכנס לכעס, להקפדה, צביב, אתה מתקשר לכל העולם, מה קרה לי, לא יודע מה עושים לי, ורב עם הקדוש ברוך הוא, רב עם השכנים, כבר כועס על האחות, למה את לא רואה איך את עובדת, רק בגללך יש פה 50 אנשים, אם היית עובדת טוב, כולם היו בריאים, לא היית צריך להגיע לפה, יש כאלה, הרבה פעמים אני רואה באיזה תור, אז בן אדם מתעצבן, הוא רב על הפקיד או על הפקידה, כאילו הם אחראים על הכל. לפני כמה זמן הייתי בבנק, אז שם מישהו רב על הפקידה, על העמלה שהוא צריך לשלם. אז בסוף היא אמרה לו, תגיד, מה, אני מלא את הבנק? מה אתה רוצה ממני? אדם לא מקבל את המציאות. ברגע שאדם לא מקבל את המציאות, הוא יריב עם כל מי שנקרא בדרכו. לא משנה, אתה כן אחראי, לא אשם, כן אשם, זה לא משנה. זה נקרא לא לדעת לקבל את ההנהגה של השם לא בצורה נכונה. כשאתה רואה שהשם מנהיג אותך עכשיו בדרך מסוימת, ואתה רואה שאתה מוכרח בדבר, אין לך בחירה, הבחירה של האדם זה לקבל את זה באהבה ובשמחה, לקבל את זה באמונה, אם השם עושה כך, אז ודאי שזה לטובה. זה בחינה אחת שמתגלית אצלנו, הנהגת הידיעה. אבל יש הרבה פעמים שההנהגה הזאת שאנחנו מוכרחים בה, הנהגת הידיעה, מתגלית ברובד קצת יותר בעומק, בעומק הדבר. לפעמים יש דברים שאנחנו אנוסים בהם, מוכרחים בהם, לא מצד שמשהו חיצוני קרה. לפעמים זה הכרח מצד הטבע של האדם. יש לו איזה מידה מסוימת, יש לו איזה שיגעון מסוים, והאדם רואה, הוא עושה את כל ההשתדלות שזה לא יהיה לו, והוא לא רוצה את זה, ואף על פי כן הוא מוכרח בדבר הזה. אומר רבנו, תדע לך, יש גם בחינה של ידיעה, הכרח, הנהגה מוכרחת שאתה חייב להיות בתוכה גם מצד הטבעים הפנימיים שלך. גם זה הקדוש ברוך הוא מולך שם. הוא מנהיג, אין עוד מלבדו, הכוונה גם בתוכך, גם בכוחות, הנפש, בתכונות של האדם, זה גם אין עוד מלבדו. זה גם הקדוש ברוך הוא נמצא שם. לכן, יש לפעמים שיש לנו איזה דבר שלא טוב לנו, לא נעים לנו, אנחנו לא נוח לנו להסתדר עם זה. לפעמים האדם יש לו שיגעון, הוא עצור, לפעמים יש לו חרדות, לפעמים יש לו כל מיני שיגעונות. ברוך השם, בדור שלנו, זה לא חסר מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו, כל מיני גלים של שיגעונות. אנחנו צריכים לדעת, בוודאי שמצד אחד, אנחנו תמיד צריכים להשתדל לחפש את הבחירה, מה אנחנו יכולים לעשות לתקן את הדבר. אבל, כשאדם מתפלל, כשאדם משתדל, האדם צריך בד בבד גם לדעת לקבל באהבה ובשמחה את המציאות שבה הוא נמצא. מדוע? מדוע הוא צריך לקבל את זה? מכיוון שזה באמת רצון הקדוש ברוך הוא. לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה שבדיוק תהיה במציאות הזאת. ושתקבל את זה, ותקבל את זה באהבה ובשמחה. לא שתתרפא לתקן את הדבר. אדרבה, אתה צריך לתקן. הנה, עכשיו זה מידת כעס. או גאווה, או שתם איזה שיגעון אחר שיש לאדם. ודאי שאנחנו צריכים להשתדל לתקן את הדבר, וזה מצד הבחירה, אבל בד בבד אנחנו צריכים גם לשתף את ההסתכלות ואת ההבנה של הידיעה. בינתיים, ככה שהם רוצה שאני אהיה בזה. אני לא נכנע, אני לא מסכים עם הדבר הזה, אבל אני גם לומד לקבל את זה מצד זה שזה רצון השם. לכאורה, למה השם ירצה את זה? למה שהשם ירצה את זה? אומר, כתוב בספרים הקדושים הרבה מאוד את היסוד הזה. הדור האחרון, עקבתא דמשיחא, זה דור שצריך לברר במקומות מאוד מאוד נמוכים. זה נקרא, לכן אנחנו נקראים העקביים. בעקביים מתגבר הרע בתוך האדם, מתגבר בלבולים בתוך האדם, מתברר כל מיני רוחות לא נעימים ולא טובים שזורמים בתוכנו. צריך לדעת גם את זה לקבל בהכנעה ובאהבה. ככה השם רוצה שאנחנו, שעם זה השם, עם זה נתמודד. לדעת את זה, זה נקרא לעשות שלום ואחדות בדעת של הבחירה והידיעה.
שאיפה שאדם יכול להיות סור מרע ועשה טוב ולעשות, בוודאי אנחנו חייבים להיות, וזה תיקון הבחירה. תיקון הידיעה זה לדעת לקבל באהבה ובשמחה ובאמונה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. אומר רבנו אומר, בעקבותי מוהר"ן, ככל שאדם יודע יותר לעשות שלום בין שתי הבחינות האלה, וזה לא פשוט, זה מאוד לא פשוט, כי האדם הרבה פעמים מאשים את עצמו במקום שהוא בכלל לא צריך להשיב את עצמו, כי זה היה ידיעה, זה לא הייתה בחירה. לפעמים אדם מאשים את הקדוש ברוך הוא, לפעמים אדם מאשים את אשתו, מוצאים אשמים ברוך השם, לכן יש הרבה בריאות, הקדוש ברוך הוא ברא הרבה בריאות, שנוכל להאשים הרבה, יש לנו הרבה אפשרויות, כי אם האישה נמצאת פה אפשר להאשים אותה, ומה קורה אולי בעבודה, אולי עם חברות, אז מחפשים מישהו אחר, אז הקדוש ברוך הוא מזמן מישהו אחר להתעצבן עליו. אז זה, וזה הניסיון שלנו, הניסיון שלנו זה לדעת לקבל את ההנהגה המוכרחת, זה נקרא הידיעה. כשאנחנו יודעים לעשות שלום בין הבחירה והידיעה, אז זה אחד הפירושים שרבנו אומר, בקי ברצו, בקי בשוב. בקי בידיעה, בקי בבחירה. יודע איך להתנהג נכון עם הידיעה, יודע איך להתנהג נכון עם הבחירה. ואז רבנו אומר שם, בתורה הזאת, זה תורה וב. וכשאדם יודע לעשות שלום, את השלום הזה, אזי ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. מה זה ימין השם? השם מקבל את התשובה של האדם, את כל המציאות שלו ברחמים ובחסדים גדולים. כי על זה רבנו אומר, ככל שאדם יודע לעשות את השלום בין הניגודים, לעשות את השלום בין הניגודים, בין הבחירה והידיעה, בין הסתירות הפנימיות שיש בתוכנו, זה הדעת, זה הנקרא הדעת העליונה, זה עושה את השלום, ולכן הקדוש ברוך הוא מקבל את התשובה של האדם בחסדים וברחמים גדולים, ככל שיודע יותר לעשות את השלום הזה, את היישוב הזה. אבל בוודאי כולנו יודעים כמה קשה לעשות את השלום הזה, וכמה קשה ליישב את הסתירות האלה. אז היום נגיד, בקצרה, הלכה למעשה, שהעיקר הלכה למעשה זה ההתקרבות וההתקשרות של כולנו, של כל אחד, עם רבנו, עם צדיק האמת. מדוע? מכיוון שהצדיק הוא זכה לדעת העליונה, והוא יכול להאיר בנו את האחדות, לעשות אחדות, בדעת שלנו, במעשים שלנו, ברצונות שלנו, לדעת להסתדר בשלום בין כל הניגודים שבהם אנחנו נמצאים. יש כמה וכמה עצות, אבל העצה הראשונה זה, היסוד הראשון זה, זה ההתקשרות עם הצדיק. כי הנשמה של הצדיק שהשיגה את הדעת העליונה, היא מאירה לכל אחד ואחד מאיתנו איך לעשות שלום, לעשות שלום בתוכנו. יהיה רצון שיזכה לזה.